ניגש ישר לטקס. את הפרס, את תעודת ההוקרה הראשונה אנחנו מעניקים לזכרו של רב תוראי אייל הפטר. אני רוצה קודם כל להזמין לבמה את אחותו של אייל, הגר, ואת בנה, שאני לא זוכר את שמו, ליאור. אייל הפטר מקיבוץ תל יוסף נפל במלחמת יום הכיפורים בקרבות הבלימה על התעלה. את תעודת הערכה השנה על שמו של אייל אנחנו מעניקים לגן החיות התנכי על התרומה המשמעותית מאוד לקידום גרעיני רבייה, לעופות דורסים בישראל ועוד המון המון דברים טובים שהגן עושה לטובת עופות דורסים וגם לטובת דברים אחרים. פה אנחנו עוסקים בדורסים ובפורסים כנף, וכמובן בתהליך השחרור לטבע של הדורסים שמגיעים אלינו מהעולם, על העבודה המדהימה. אני רוצה להזמין את שי דורון, מנכ"ל גן החיות התנכי, לקבל את התעודה ממשפחת הפטר. אנחנו ממשיכים. תודה להגר, תודה לליאור, תודה לשי דורון, תודה לגן החיות. תעודת הערכה השנייה מוענקת לזכרו של רב סרן גידי זכאי, ואני רוצה לקרוא קודם לאחותו אורלי, שתעניק את... גידי היה טייס מסוקי קרב שנפל בעת מילוי תפקידו בדצמבר 1990. אסתר, אמו נמצאת כאן, ושתי האחיות, ואני מבקש מאורלי לעלות. את התעודה השנה אנחנו מעניקים לחברת ארקיה, שבהתנדבות מלאה ובתרומה מלאה מטיסים נשרים מכל אגן הים התיכון ומכל מיני מדינות שמוכנות לתרום לנו נשרים כדי להשיב נשרים לישראל. ארקיה עושה את זה באהבה גדולה, ואנחנו מאוד מאוד מעריכים אותם על זה ועל התרומה שלהם לפרויקט פורסים כנף, וכמובן לנשרים. אנחנו מעניקים להם את התעודה הזאת. אני רוצה לקרוא למנכ"ל ארקיה, ניר דגן, לקבל בשם החברה את התעודה. עד שמצלמים, ניר דגן, מנכ"ל ארקיה, אבא שלו הוא נחמיה דגן, טייס תת-אלוף, היה קצין חינוך ראשי וטייס מסוקים מאוד ידוע ועוד מוכר, והוא היה מת לטוס בדאון הממונה של המחקר. אמרת לו, אם אתה נותן לנו משק חוויה לחברה להגנת הטבע, אתה טוס. ואתם יודעים מי היה משק החוויה הזה? דן אלון, לפני הרבה שנים. מודה ומתוודה. תודה רבה למשפחת זכאי, תודה רבה לארקיה. את תעודת הערכה השלישית מוענקת לזכרו של סרן ערן שמיר, זיכרונו לברכה. אני רוצה לקרוא להדסי, אמו של ערן. ערן היה סגן מפקד סיירת הצנחנים שנפל בקרב עם מחבלים בלבנון בשנת 1997. הוא היה צפר נלהב. הפרס יוענק לשני נציגים, אחד מהדור הוותיק, מראשוני המדריכים של החברה להגנת הטבע, שהוביל לא מעט מאבקים לשימור הדורסים, הפסקת קריאת הזיף-זיף בחוף הים ושימור צווי הים, יגאל סלע. ויגאל פעל במשך שישה עשורים רצופים בשמירת הטבע וצפרות בהצלחה יוצאת דופן. ביחד איתו אני מזמין את נציג הדור הצעיר יותר, רמי חביב, מקיבוץ ניר דוד,
שלא אנחנו מעניקים את התעודה לתרומה הייחודית שלו במיזם הלאומי לשימוש בתנשמות כמדבירות ביולוגיות בחקלאות, שם הוא פועל בנחרצות, במסירות ובמקצועיות יחד עם קובי מרום. אני רק רוצה לומר לכם, סליחה, עוד הפרעה. יגאל בן 87, היה אחד מחמשת המדריכים הראשונים של החברה להגנת הטבע. תעודת הערכה הרביעית מוענקת לזכרו של רב סמל מוטי בחרי. אחיו אברהם יושב בקהל וכרגיל מצטנע ולא רוצה לעלות לבמה. הוא ביקש שהיום יעלה אשר קיוויתי, חברו, כדי להעניק את תעודת ההוקרה. מוטי היה צנחן שנפל בלבנון בשנת 1984, ואברהם מסייע בפעילותינו באופן מתמשך שנים רבות. הפרס מוגש השנה בהערכה רבה לבית החולים לחיות בר, בית החולים לחיות בר של רשות הטבע והגנים במרכז הזואולוגי החי בר ברמת גן, על תרומתו המשמעותית של בית החולים לשימור העופות הדורסים בישראל. אני רוצה להזמין את דוקטור יגאל הורוביץ, מנהל בית החולים והווטרינר של הספארי, לקבל את התעודה בשם בית החולים. אתם משוחררים. תודה רבה לכם. זו הזדמנות להציג שני בולים שיצאו לאחרונה בשיתוף השירות הבולאי בישראל ובבולגריה, בולים של חסידות נודדות. כמו שאתם יודעים, חלק מהחסידות מגיעות מבולגריה ועוברות דרכנו בדרך לאפריקה, ואת הבולים ניתן להשיג בשירות הבולאי, אתם מוזמנים לעשות את זה. אני רוצה גם לספר לכם בהזדמנות הזאת על ספר חדש שממש בימים אלה יצא לאור, Birds of the Holy Land, ספר של תומאס קרומנאקר. תומאס הוא עיתונאי גרמני שעובד בסוכנות הידיעות רויטרס. תומאס גם הריצה כאן ביום העיון, אדם שהתאהב בישראל, ואת האהבה שלו לישראל ולציפוריה אפשר לראות באלבום הזה שנמצא כאן למחירה בלובי במחיר מיוחד ליום העיון. כדאי לכם. עוד באמת עוד מילה על תומאס. תומאס הגיע לישראל ביחד עם שר החוץ הגרמני בראשית שנות האלפיים. הוא היה צפר וצלם ששמע על ישראל אבל לא ממש הכיר את כל הנושא של הצפרות. כשהם היו באילת במעבר הגבול לירדן, הוא ראה פתאום את הנדידה, הוא הבין את הכוח, הוא הגיע לכאן. אני חושב שהוא בילה כאן
מאות ימים בצילומים, ובאמת הוציא ספר מדהים, שווה למעלה לקנות אותו. כל ההכנסות של הספר קודש כמובן לקרן הדוכיפת.